חריף, ממשיכים את העיר ביסודות ועכשיו אנחנו ממשיכים, נכון? ממשיכים. אנחנו נעשה קצת חזרה ליסודות ואנחנו ממשיכים במרץ לדבר חריף, בעיקר לשיטת האחינו האשכנזים. היום ננסה גם להבין את הרעיון הזה וגם... האשכנזים לא אוהבים חריף? די, תדאג, הכל... כחריין זה פשוט, מה זה מתוק? לא, מה? עושים איזה סלק וזה בסוף. למה? גם בורש זה דבר חריף. למה? אצל ההונגרים אוכלים מלא פלפל, מה אתה מת? די כבר אתם, סתם מוציאים לעז על אחינו האשכנזים. אין אמת בדבריכם. נכון, גם קוגל זה חריף, מה יש לכם? סתם, זה לא נחשב דבר חריף, אבל יש בו חריפות. אבל כן, יאללה. דקה נראה לשתייה, אל תדאג. לא, רון, אני רוצה אותך פה, לא אכפת לי שתייה. אני לא רוצה, אני רוצה אותך פה. מקשיב, נו. זה מה שצריך. יאללה. שבוע שעבר בסייעתא דשמיא אנחנו למדנו את הגמרא בחולין, דף ק"א עמוד ב', שהגמרא בחולין עשתה איזושהי השוואה בין המושג שקוראים לו נת בר נת למושג שקוראים לו דבר חריף. ואני אחזור לדברים בקצרה. הגמרא אומרת, דגים שעלו בקערה, מותר לאוכלם בכותח. סכין שחתך בבשר, צנון שחתכו בסכין שחתך בבשר, אסור לאוכלו בכותח. זה שתי ההלכות שיש בגמרא בחולין. דגים שעלו בקערה אסור לאוכלם בכותח, זה ההלכה של נת בר נת, דהיינו. אדם שם דגים, בישל אותם בסיר בשרי, עכשיו הוא רוצה לאכול אותם חלב, אז מהדין זה מותר לו לאכול אותם חלב. למה? בגלל שיש בתוך הדגים האלה, אמנם יש בהם טעם של בשר, אבל זה טעם שני של בשר. הבשר נתן טעם בכלי, והכלי נתן טעם בדגים, זה נותן טעם שני. נותן טעם שני הוא דבר קלוש, דבר קלוש שכזה, הוא לא יכול לייצר איסור של בשר וחלב. בבקשה? דגים שלא טיבלו אותם. לא, דגים כאילו לא חריפים, אחי, זה לא דג פשוט ככה. לא, אין שם חלב, אתה מבשל את הדגים בסיר הבשרי, ככה תבשיל פרווה בסיר בשרי, ואחרי זה אתה מוציא את זה ובא לך לאכול את זה עם חלב. מכאן ראיה שהם לא אכלו חריף כמו אשכנזים. תראה. בכל פנים, ככה היה. אז זה מותר לאכול את זה יחד עם חלב. אתה אומר, טעם שני הוא טעם קלוש, אין בעיה. לא יכול לייצר בשר וחלב. אבל אם אדם חתך בשר עם סכין, בשר היה חם, והסכין בלע טעם של בשר, אחרי זה ניקה את הסכין למשעי, וחתך איתו עכשיו צנון. צנון זה דבר חריף. למה למשעי? ניקה אותו טוב. ניקה אותו טוב, בסדר. ניקה אותו טוב. לא, ניקה, עזוב, נו, ניקה טוב פיקס, שלא אף אחד לא יגיד לא, הוא לא באמת ניקה אותו, וזה ניקה, אין ספק שהוא ניקה, אין... צנון וצנוניות זה שתיהם באותה רמה? כי באמת הצנון הרבה יותר חד לצנון. זה שאלה טובה, בעיקרון לכאורה כן, אבל באמת צנוניות הם לא כל כך... עוד לא הגענו לזה, אנחנו נגיע לזה. בפעמים הבאות אנחנו... רגע, הרב דיני הלכה והוא נגיע, אל תדאג, בלי נדר, לא לדאוג, הכל יהיה בסדר. אבל את היסודות עכשיו אנחנו צריכים לדעת. אז עכשיו שאלנו, רגע, אנחנו לא מבין משהו. ניחא, אני מבין שדבר חריף, הוא יכול למשוך טעם אליו. זה הרעיון של דבר חריף. למדנו את זה, הוא יכול לשאוב טעמים, הוא פועל כאילו זה חם. אז שאלנו, רגע, שיהיה חם. מה בכך? הרי מה קרה? הבשר הכניס טעם בתוך הסכין, נכון? זה טעם ראשון. הסכין, הכניס הטעם בתוך הצנון. כי הצנון יודע למשוך, והדוחק הסכין והדבר חריף זה מושך טעם. חזק מאוד. זה טעם שני, נכון? וזה טעם שני של היתר, זה פגש צנון, זה פרווה. אז זה נת בר נת היתרה, הוא צריך להיות מותר. למה אסור לאכול את זה עם חלב? מה ההבדל בין זה לבין סתם דגים שבישלו אותם בסיר בשרי? זו השאלה ששאלנו שבוע שעבר עם הרבנים הצדיקים, זוכרים? בטח אתם זוכרים? רק חזרתי, זה שאלת היסוד. ואז הסברנו דבר מאוד חשוב ביחס לדבר חריף. שלא רק שדבר חריף יכול לשאוב טעם, כאילו הוא יתבשל, אלא הוא עושה פעולה יותר מבישול. מה הפירוש? בבישול, הטעם אחרי שהוא עובר מהאוכל, מהבשר לכלי, מהכלי לאוכל, אז המעברים האלה מחלישים אותו, זה מובן, הטעמים נחלשים. אבל דבר חריף, מעוצם חריפותו, הוא שואב כל כך הרבה טעם, עד שאתה אומר, זה בכלל לא נחלש הטעם. המעבר של הטעם מהסכין לתוך הצנון בכלל לא החליש אותו. זה טעם כאילו הטעם שבסכין, ובעצם יוצא. שבתוך הדבר החריף אין טעם שני של בשר. יש טעם ראשון של בשר. נכון? זה מה שאמרנו? זוכרים? שבוע שבוע? כן? אקונומיקה הסכין עם אקונומיקה. מה זה חבל לך לזמן? אקונומיקה ומסיר שומנים. אבל אקונומיקה יש ריח כזה, תעשה בעיה של אקונומיקה בכל... אבל אנחנו אקונומיקה... צנון עם אקונומיקה. טוב,
שהוא שטף את לא, הסכין. האקונומיקה יותר... אקונומיקה, היא מבטלת. נכון, אבל באקונומיקה אין דוחק הסכין. אז זה לא משפיע. אקונומיקה, כל מה שהיא יכולה להשפיע על החלק החיצוני, אבל אנחנו לא מדברים על החלק החיצוני של הסכין, אנחנו מדברים על התוך שלו, התוך, האקונומיקה לא משפיעה. טוב, זה היה החידוש של שבוע שעבר. החידוש של שבוע שעבר היה שבאמת יש פה דבר פלא, שאתה חותך דבר חריף עם כלי נקי בן יומו, ואתה אומר, המעבר השני של הטעם, למרות שהסכין מעביר טעם לתוך הצנון, זה כבר טעם שני של בשר, ואתה אומר, לא, זה נקרא טעם ראשון. אמרנו שנפקא מינה גדולה לדבר הזה, שאנחנו בעצם אומרים, אדם חתך בצל, צנון, שום, וכן לזה הדרך, עם סכין בשרית בת יומה, והוא בישל את זה, את אותם בצל, צנון, וכן לזה הדרך, בישל אותם יחד עם חלב. אז בעצם מה הוא עשה? הוא בישל טעם ראשון של חלב, טעם ראשון של בשר עם חלב, וזה כאילו, זה טרף ממש, זה כאילו הוא ייקח חלב, וישפוך אותו לתוך סיר בשרי בן יומו ויבשל. זה אותו רעיון בדיוק. כמו שהסיר הבשרי בן יומו, הוא יפלוט טעם לתוך החלב, זה פגישה של טעם ראשון עם חלב. ככה גם הבצל הזה, או השום, או הצנון, מה שלא יהיה, יש בהם טעם ראשון של בשר, נכון? טעם ראשון של בשר ייפגש עם החלב, זה איסור גמור של בשר וחלב, שזה דבר שצריך לתת עליו את הדעת, כמה דבר זה חמור. בת יומיים לא עושה בעיות. מה זה? סכין בת יומיים. אז לא דיברתי בת יומיים, דיברתי על בת יומה. עכשיו אני רוצה לדבר... אם באמת חתכו עם סכין... שהיא לא בת יומה, עכשיו אנחנו נדבר על זה. בניתי את הציפייה, ועכשיו אני יכול לדבר. תראו, יש גמרא, היום אנחנו נדבר על הנושא של דבר חריף ביחס לבליעה של טעם שאינו בן יומו. וזה דבר מאוד חשוב ומאוד מצוי. ובכן, הגמרא במשנה בעבודה זרה דף למדי עמוד ב' אומרת שיש כמה וכמה דברים שחז"ל אסרו אותם, שמאכלים של גויים. ואחד מהדברים זה קורט של חלטית. קורט של חלטית, מה, תדבר בעברית. קורט זה חתיכה. חלטית... קורט זה קשור בקורט טוב. לא. קורט טוב, לא, אבל קורט זה... בעברית קורט זה חתיכה. זה שם גרמני. טוב. קורט זה חתיכה של חלטית. מה זה חלטית? חלטית זה מאכל בהמה שהוא מאוד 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 חריף. הראש כותב במסכת עבודה זרה שחלטית זה דבר כל כך חריף, שלפעמים בהמה יכולה לאכול אותו, וזה ינקוב את המעיים שלה. אז תגיד, אז למה היא אוכלת את זה? א', לא תמיד בהמות מודעות שכל מה שהן אוכלות זה טוב להן. אני אתן לכם דוגמה. נכון. עיזים וכבשים של ערבים, אני לא הייתי ממליץ לכם לקנות לבשר, מדוע? כיוון שהם לא שומרים עליהם כמו שצריך ולא מאכילים אותם כמו שצריך, אז הם הולכים ורועים באחו, ואוכלים כל מיני דברים שפוצעים להם את כלי הבליעה שלהם, גם דרכי העיכול העליונות וגם דרכי העיכול התחתונות, מה שגורם לזה שהם פשוט טרפות, המון טרפות יש שם. אבל לדוגמה, מי שיקנה מיהודים, כבשים של יהודים שמטפלים בהם ודואגים להם, בגבעות של איתמר יש כמה יהודים צדיקים וקדושים שמגדלים כבשים. למה לא מרגיעים לאכול קוצים? כאילו מה? לא, היהודים דואגים להם לאוכל טוב. הם מאכילים אותם בעצמם. אז הכבשים שלהם פעם אחת עשו שחיטה מכרו 100 כבשים לשחיטה, מתוך 100 רק אחת הייתה טרפה. שזה יפה מאוד. זה אחוזי טרפות שבבהמות היו חולמים על כאלו אחוזים. היו באמת משתוקקים לזה, זה אחוז של טרפה, זה מדהים. אז... טרפה הכוונה חלק ולא חלק? כן, גם טרפות וגם חלק, כן. אז עכשיו, חלק זה סוג של טרפה. כן, אז אני אומר, אז צריך לדעת, זה שבהמה יכולה לאכול משהו שיכול לפגום אותה, כן, זה יכול לקרות, אנחנו לא מתרגשים מהדבר הזה. אז חלטית זה דבר מאוד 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 חריף. אדם עכשיו הולך לירקן הגוי, ורוצה לקנות ממנו חלטית. החלטית, כמובן, קצצו אותה מהאדמה. אומרת המשנה, אל תיקח ממנו. למה? מה הבעיה? איך הוא קצץ את החלטית שלו? הוא חתך את זה עם סכין, נכון? הסכינים של הגויים הם בלויים באיסור, נכון? יופי. אז את החלטית זה דבר חריף. אז הוא חתך דבר חריף עם סכין שבלויה באיסור. אז מה יש בתוך החלטית הזאת? איסור. אומרת הגמרא, רגע. אבל דחילק, הסכינים האלה הם לא בני יומם. סתם כלים אינם בני יומם. למה אתה אוסר? הטעם שנמצא בתוך הסכין של הגוי הוא לא בן יומו. זאת אומרת שהוא טעם פגום. זה טעם של איסור, אבל פגום, זה לא אוסר יותר. טעם פגום, אין עליו איסור, אין שם של איסור עליו. הוא כבר לא אסור. אז למה אתה אוסר?
אומרת הגמרא הלשונה, אגב חורפא דחילתית, רגע, איפה הלשון? אגב חורפא דחילתית מחללה לשמנוניתא לשבח. אגב חורפא דחילתית, אגב החריפות של החילתית, זה הופך את השמנונית להיות משובחת. עכשיו תגידו מה, השמנונית הכוונה השמנונית שעל גבי הסכין? לא, השמנונית זה הטעם שבלוע בסכין. איך אתה יודע? אני אומר, עוד רגע אתה תראה. בסדר? זה מה שכתוב בגמרא. עכשיו שזה ברור מה שכתוב בגמרא? שהאינו בן יומון יהפך להיות בן יומון. השום שמוכרים בחנות החבילה של 4 זה מסין. הוא עכשיו אמר משהו שאני לא מסכים איתו. לא. עוד רגע אתה תראה. מה זה אומר שהוא נהפך להיות שבח? אני לא מסכים מה שאמרת עכשיו, עוד רגע תראה. מה אתה אומר? מה עם השום שמוכרים בחנות של מסין? גם כן חתכו אותו, זה 4 השומים הלבנים האלה. כן. אבל איפה חתכו אותו? רגע, איפה חתכו אותו? חתכו אותו בחלק שהוא לא חריף. חתכו אותו מהגבעול. נכון. וזה מאוד משמעותי. אתה צודק? זה מאוד משמעותי. עכשיו, תראו, אני אגיד בכלל למה אני לא מסכים איתך, ועכשיו תראה. היום אני הולך לעסוק בשאלה אחת שהראשונים שאלו. יש ראשון אחד, קוראים לו רבנו אהרון הלוי, המכונה הרעה, וראשון אחד, רבי שלמה בן אדרת, המכונה הרשב"א. שניהם חיו בברצלונה באותו זמן. אחד כתב ספר, תורת הבית, הרשב"א כתב ספר תורת הבית, והרעה כתב על הספר הערות. כן? בדק הבית. והרשב"א השיב עליו בספר נוסף, קוראים לו משמרת הבית. אז ככה שהיה דו שיח מעניין שם. אז הרעה שואל שאלה, אומר, אני לא מבין משהו. עכשיו אתם צריכים להחזיק ראש. בעיקרון דין תורה אומר, שאיסור הוא אסור, כל זמן שהטעם שלו טעם טוב. ברגע שאיסור יהיה פגום ממאכל אדם, הוא כבר לא אסור. מהתורה. אל תכניס מילים. לא, הוא לא אסור. למה אתה אומר? הוא לא אסור, מה אני אעשה? אתה רוצה לאסור דברים שלא אסרו? תאסור מה שאתה רוצה. הוא לא אסור. אם יש איסור, אם יש נבלה, נבלה זה אסור, נכון? והיא תרכיב ותסריח. שאי אפשר, אדם לא רוצה לאכול דברים כאלה, זה מאוס. כן? נבלה מסרחת. היא לא אסורה. מישהו ייקח את זה ויאכל, הוא לא עובר על איסור. הכוונה לא על זה אסרו, לא זה האיסור, זה לא... ברגע שאין לו טעם, אין לו טעם טוב, אז כבר אין עליו איסור. כל מה שתורה עשה זה דבר משובח, שיש לו טעם טוב, ברגע שאין עליו איסור. ברגע שאין לו טעם טוב, ירד האיסור. מה הטעם? מה פירוש? התורה אסרה את הטעם של האיסור, היא לא אסרה משהו שאין לו טעם. לכלב, התורה, היא אסרה איסורי אכילה במקום שאפשר לאכול אותם. אם כבר אי אפשר לאכול אותם, הם כבר פגומים. אז זה לא מאכל. אז לא אסרו את זה. יש בזה הרבה היגיון, אני חושב, לא? אני יודע שלא רגילים לחשוב בכיוון הזה, אבל זה הרעיון. זה הרעיון שדבר פגום. זה לא אסור. בשר וחלב אפילו החתול לא יכול לאכול עניין. רגע, למה זאת אומרת? אם אדם מבשל בשר טוב עם חלב טוב, למה זה... הערבים עושים את זה כל שני ו50, אוכלים ככה. למה זה לא טעים? זה טעים מאוד. החתול יכול לאכול בשר וחלב? לא, אבל המדד זה לא חתול, אתה חושב ישר על פסח, פגום מאכילת הכלב, נכון? עזוב אותי כלב, האיסורי האכילה שבכל התורה, הכלב הוא לא מדד לכלום, המדד זה בן אדם. זה איסורי האכילה שנתנו על בן אדם. אם אדם לא יכול לאכול את זה, ברוב שזה פגום, אז ולא מדבר על ליסטניס, העולם לא אוכל את זה, זה כבר פגום, אז זה לא אסור. מפתיע, אני מבין. מפתיע מאוד. כן. זאת אומרת, אדם לא עלינו במצבים קשים כמו בשואה, משהו כזה, שהיה אוכל דברים כאלו, לא עבר על... טוב, זה פיקוח נפש גם ככה. נכון, אבל הוא גם לא עברו על איסור. אם זה היה רקוב, זה לא אסור. תטרן זה ריח, אבל לא טעם. בבקשה? זה לא טעם? שרתים שעושים מעצמות של חיה. רגע, נכון, שאלה, רגע, חכה, שאלה יפה, רגע. טעם גם מהריח, הטעם זה... טעם הוא עוזר, אבל בלשון יש את הטעמים, הריח זה באף, זה נקודות שהם... זה שתי דברים שונים. הם אצלם, הם יודעים לאכול, יש לי שכן תטרן, אני יכול להגיד לך, הוא אוכל, הוא טועם טעמים. טועם טעם. טוב, זה בסדר. עכשיו, תראו, שואל הרעה, אני צריך להבין משהו. אמרנו שהטעם שנמצא בתוך הסכין של הגוי זה טעם פגום, נכון? נכון? איך יכול להיות שיקחו טעם פגום, הוא כבר לא אסור, נכון? ויהפכו ממשהו שהוא לא אסור, פתאום להיות כן אסור. מה הבעיה? אני שואל עוד פעם. יש משהו שהוא לא אסור, נכון? זה הטעם שבתוך הסכין הוא כבר לא אסור. איך לקחו משהו שהוא פגום, והפכו להיות אותו איסור, אבל הוא כבר לא איסור. נגיד ככה,
לא איסור, הוא בטל ב-60, הוא קטן. לא בטל ב-60, לא נכון, הוא לא בטל ב-60, למה אתה אומר ככה? והצנון החיה אותו, הוא כן, הפך אותו החיה. להיות... כבוד הרב, הוא לא בטל ב-60, קדרה, אין ב-60 כנגד הבליעה שלה, היא לא בטלה ב-60, הסכין, למה יש, אין ביטול ב-60, לא נכון, צנון כזה קטן, סכין כזה גדול. לא מה שאני... אז למה, מה קשור בטל ב-60? שמה שעושה הצנון, הוא מחיה... אבל הוא מחיה משהו שהוא מת, אין כבר איסור. אתה לוקח משהו שהוא לא אסור, אתה הופך אותו להיות איסור בחזרה, הוא לא אסור. אתה יכול לקחת תפוח ולעשות אותו איסור? לא. אז יופי. אז איך אתה יכול לקחת דבר שהוא לא אסור ולהפוך אותו להיות איסור? בטח שאתה יכול, אתה יכול. אין שם איסור. בטח שאתה יכול. איך? אם אתה בבקשה. שם, זה פרויקט שאתה שם אותו בבשר וחלב, אתה תפוח. נו. זאת אומרת, משהו מקולקל. לא, זה משהו חיצוני, משהו לא. מקולקל. אני אומר עוד אתה פעם, אומר תפוח הוא הוא דבר מקולקל. היתר. איך אתה יכול להפוך אותו להיות דבר איסור? משהו שהוא מותר, הוא מותר, הוא לא יכול להיות אסור. מסכין או לא יעשו? בבקשה? הטעם שבתוך הסכין הוא כבר לא אסור. הוא פגום הרב. איך אוכלים? הבליעה שיש בתוך הסכין, איך אוכלים את הטעם שבתוך הסכין? זה אף אחד לא אוכל. אוכלים. הם דבר חריף, זה יוצא החוצה. זה יוצא החוצה, הוא נכנס לתוך הדבר חריף. מה פירוש שהוא לא יעשו? מה לא יעשו? הטעם שבתוך הסכין הוא היה טעם של נבלה, נכון? יש שם טעם של נבלה. הוא חתך עם זה נבלה. נבלה זה לא בשר לא טוב. נבלה זה בשר טוב. כן, הוא חתך בהמה שלא שחטו אותו כדין, זה נבלה. אחלה בהמה, בשר שעולה $300, אבל זה נבלה. כן? אחרי יום, מה שנמצא בתוך הסכין, זה טעם שהוא כבר לא, הוא פגום, הוא לא אסור. מה התורה? אין בעיה בכלי הזה. מה? אני לא מבין, אני נורא מפתיע אתכם היום. מאוד, נכון. אפשר לחתוך בו אתה באת משהו עם מידע לא טעים, חדש. אפשר לאכול, אני חותך כן. בו עוגה, כן. ואני אוכל את העוגה. בעיקרון כן. אם הסכין הזאת נקייה, בעיקרון כן. אין בעיה. אפילו עוגה חמה. בעיקרון כן. אני לא אגיד, יש גזירה של רבנן לא להשתמש בכזה כלי, אבל לא משנה. מה המשמעות שבסכין יש דבר שהוא לא אסור? אני לא... אז המשמעות היא שאתה אומר, הגמרא אומרת, הדבר חריף לוקח טעם שהוא פגום ועושה אותו אסור. הרעה שואל איך אפשר לעשות את זה. אנחנו כל כך רגילים לחשוב בכיוון הזה, מה הבעיה, מה הבעיה? זה ברור שזה דבר חריף, עושה דברים אסורים, אבל איך זה עובד? איך לוקחים משהו שהוא לא אסור, והופכים אותו להיות אסור? איך זה קורה? אתם קוסמים גדולים, אבל אנחנו אנשים הפשוטים, לא מצליחים לעשות דברים כאלה. אני לא יכול לקחת דבר היתר בבית שלי ולהפוך אותו להיות איסור. אני יכול לדור ממנו הנאה, להישבע שלו, לא יכול אותו, אבל הוא לא יהפך להיות משהו אסור. אני לא יכול לקחת לחם רגיל ולהפוך אותו להיות משהו אסור. נכון? אז איך זה נהפך להיות אסור? הטעם הבלוע בסכין. רגע, השאלה ברורה, חמרון. חבר'ה, השאלה שאני שואל עכשיו, תדעו לכם. יש משוגע שאוכל סכינים, אז מותר לאכול סכין כזה? לא יודע. כן. אבל למה צריך להגיע למשוגע שאוכל סכינים? יש אדם יש גוי שאבותינו, הם נלחמו במדיין. הם לקחו כלים ממדיינים, נכון? כי הם רצו להשתמש בהם באותו יום. אבל אם היה איזה אחד שהוא, איך אומרים, היה עייף מכל האירוע הזה של המלחמה, וזה אמר, עזבו אתכם שטויות, אין לי כוח וזה, הלך ישן. ומאחורת הוא קם, 24 שעות ישן. כן, ישן 24 שעות שהוא קם, כמו חדש עכשיו, אחרי כל המלחמה, הוא אומר לאשתו, תראי איזה יופי כלים הבאתי ממדיין, לא ככה, תראי מה זה סולטן מייד אין מדיין. משהו בסט, אני רוצה בוא נעשה אורז עם זה. אני אומרת לו, מה, כלים של מדיינים, מה זה, עזוב אתכם טבילת כלים, איך נבשל בזה? הוא אומר לה, מה הבעיה? עבר 24 שעות, בואי נבשל, צודק, תבשל. מה הבעיה? ומתי ניקו אותו? היה נקי, אתה הוא לקח סולטם של הנקיים, אל תדאג. הוא ניקה כבר במדיין. אל תדאג, הוא לקח מהאנשים הנקיים במדיין, הוא לא לקח מהמלוכלכים. 24 שעות היה נקי ויפה. כן, משהו, מבריק. אז מה אתם אומרים, חבר'ה, שאלה טובה או לא טובה? אם זה לא מפריע לכם, אני יכול להמשיך הלאה. אם זה מפריע לכם, יש מצב לענות תשובה בכלל. אז תראו, אז הרשב"א אומר משהו כזה, תקשיבו טוב. יש משהו חשוב בהלכות טעם פגום. יש בהלכות טעם פגום שתי הגדרות. לא, חכה. יש שתי הגדרות. יש הגדרה אחת שקוראים לו פגום לחלוטין, כמו נבלה מסרחת. נבלה שהיא סריחה, זה פגום לחלוטין, זה גם אם מישהו יאכל את זה בלי תוספות, בלי לטבל את זה, בלי ככה, לאכול את זה ככה, הוא לא יעבור על איסור, בסדר? יופי. יש עוד מושג של טעם פגום, והוא מאכל שמצד עצמו הוא לא פגום, הטעם שלו טוב. אלא מה? כשאתה מכניס אותו לתוך התערובת, אז האיסור לא משביח את התערובת, הוא הורס את הטעם, לדוגמה. סתם דוגמה שעולה לי בראש.
אם אדם יש לו שוקולד של גויים, שיש שם כל מיני מרכיבים של איסור, לא שוקולד חלבי, בסדר? לא שוקולד חלבי. והוא מרחו את השוקולד הזה על הסטייק שהוא הוציא עכשיו מהמנגל. שוקולד זה משביח את הסטייקים? לא יודע, עכשיו תגיד לי שיש כאלה שאוכלים את זה ככה, אני לא. יכול להיות ש... סתם, לא. בצורה עקרונית, בסדר? על הצד. שוקולד זה לא משביח סטייקים, נכון? הרב מסכים איתי או לא? אז הנה, יש פה איסור שמתערב ביתר. השוקולד נבלע כולו, לא רואים אותו, בסדר? השוקולד נבלע כולו, הוא לא אוסר. הוא קיים? הוא בלוע, הוא בלוע, הוא בלוע. מרגישים אותו? כן. אבל הוא לא משביח. הוא לא אוסר, נכון. הוא לא משביח. כן, אי אפשר. לא רואים אותו, אבל הוא בלוע בפנים, כן? הוא לא משביח, אז הוא לא אוסר. למה? כי האיסור פוגם את התערובת, הוא לא משביח אותה. הרב איתי או איתי? אחלה. אומר על זה הרעה. עכשיו אני אגיד לך למה לא הסכמתי איתך. אומר הרעה, מה כתוב בגמרא בעבודה זרה? אגב חורפה דצנון, אגב חורפה דחילתית, מחלל לשבח לשמנוניתא. יש לו גרסה קצת שונה, והוא מסביר ככה, מי משביח את מי? אומר הרעה, אני אסביר לך. חילתית זה דבר חריף שאין כדוגמתו. דבר חריף שאין כדוגמתו, מה שלא תכניס בתוכו, מה יהיה הדין אצלו? הוא יהפך להיות יותר ראוי לאכילה, נכון? חריין, במצב הקיצוני שלו, אי אפשר לאכול את זה. תכניס לתוכו כל תערובת שהיא, זה יקה את החריפות, נכון? זה יהיה משהו יותר הגיוני. נכון או לא? נכון או לא? נכון? יופי. אז הוא אומר על זה הרעה, יש שמנונית על גבי הסכין. יש שמנונית על גבי הסכין, זה המציאות. הוא אומר, זה מה שיש שם. אין שם טעם בלוע. טעם בלוע לא יעזור כלום. יש שמנונית על גבי הסכין? השמנונית הזאת תתערב בחילתית. אז מה אם השמנונית הזאת פגומה? היא תתערב בחילתית, תהפוך את החילתית להיות פחות חריפה, נכון? זה השבח של הדבר חריף. לא שהדבר חריף משביח את הטעם של השמנונית, אלא שהשמנונית משביחה את הדבר חריף. איזה שקט. עוד הפעם. דבר חריף מאוד, אי אפשר לאכול אותו. הוא חריף, אי אפשר... הרב מכיר סחוג שאי אפשר לאכול? אמנם אצלכם העסק לא עובד, אתם... חריף, כן. נכון? זה הדור של פעם. שמים לתינוקים. לא, דברים כאילו, אין, אתה לא יכול לסבול את זה, אי אפשר לסבול את זה מרוב שזה חריף. אז צריך להכניס לתוך התערובת הזאת משהו, שיוריד קצת את הטעם של זה, יקה את החריפות, למתק את זה. אז אומר הרעה, אם אתה, גם מה שלא תכניס לחילתית, מה שלא תכניס לתוכה, בסוף זה ישביח את התערובת הזו. גם זה טעם מאוד פגום, זה ישביח אותה, נכון? אז זה יוצא שזה לא דבר אסור, בתערובת הזאת זה לא דבר אסור, זה דבר שהוא משובח, הוא טעם טוב. בקיצור, זה דין מיוחד בחילתית. נכון, זה דין מיוחד בשמנונית בהם. אבל אם סכין נקייה, איפה השמנונית עליה? לכן הוא לא חושב שזה שקית נקייה. הרע לא חושב שמדובר שם, סכין נקייה. יותר מדי אוקימתות. אבל סכין לא בא... איזה אוקימתות? מי אמר שמה? מה כתוב שמה? אתה החלטת מה הפירוש של הגמרא, ולכן אתה מחליט גם איך להסביר אותה. תכתוב ספר, תחלוק. סכין לא בת יומה, מאיפה הגיעה שמנונית? מה? סכין לא בת יומה, מאיפה הגיעה לשמנונית? מהשימוש האחרון שהשתמשו בה. לא ניקו אותה. שמעתי מקודם שניקו אותה טוב מאוד. נכון. בבקשה? לפי הפירוש הראשון של רש"י לפני שבוע. כן, נכון. אבל יוצא לפי זה, שהנושא הזה של חילתית, זה דווקא במה? שדבר חריף יכול לגרום לאיסור גם שאינו בן יומו. להשביח, זה מדובר דווקא בדבר כל כך חריף, שכל מה שיקה את הטעם שלו, הוא ישביח אותו, ומדובר דווקא שמנונית לכאורה. זה אוקימתא מאוד מאוד גדולה. דבר שבעיה, באופן בסיסי, יש חלוקה בין בן יומו ללא בן יומו? לא, אבל גם אצלו יכול להיות פגימה. אבל גם בו יכול להיות פגימה. מה אתם אומרים? אבל גם בו יכול להיות פגימה. טוב, זה הרעה זה לא הלכה. הלכה זה הרשב"א. הרשב"א אומר לא. אתה מניח הנחה ומקשה קושייה. אתה מניח הנחה שהטעם שנמצא בתוך הכלי הוא פגום כל כך, שהוא כבר יצא ממנו השם של האיסור.
והתשובה היא שזה לא נכון. הטעם שנמצא בתוך כלי ועבר ל 24 שעות, פגום קצת. תגיד, בסדר, פגום קצת, אבל הוא לא אוסר. מה הכוונה הוא לא אוסר? הכוונה היא שכל מאכל שהוא ייכנס לתוכו, הוא לא ישביח אותו בדרך כלל. כל מאכל נורמלי, שהטעם שנמצא בתוך כלי, שהוא ייכנס לתוכו, הוא בדרך כלל הוא לא ישביח אותו. זה כמו כל דבר פגום בתערובת, נכון? הפגום השני, פגום בתערובת, הוא לא משביח. זה הרעיון של טעם שבלוע בכלים. טעם שבלוע בכלים הוא פגום קצת, אבל הוא פגום מספיק בשביל שכל טעם, כל תערובת שהוא ייכנס לתוכה, הוא לא ישביח אותה. בא דבר חריף, הוא אומר, אני את הפגימה קצת הזאת יכול לתקן. ולכן, יצא מתוך הסיר, יצא מתוך הסכין, יצא טעם שפגום קצת, הדבר חריף, יתקן אותו, יעשה אותו טעם טוב, משובח. כי זה קצת לתקן. זה לא צריך הרבה. לא, למה הדבר החריף מתקן? מה הוא עושה? בגלל שכנראה הוא מחדד את הטעמים. ככה אני יכול להסביר לעצמי. אתה יודע מה זה מונוסודיום גלוטמט? שמעת על היצור הזה? לא בריא, לא בריא, זה לא טוב. לא נכון, אומרים שזה לא נכון. יש מלחמות שמנקים קומקומים, אז הוא באמת מוציא את הדברים. ראיתי סרטון שמסביר שזה... שזה באמת זה בריא. לא, כשלא מזיק. זה אין שם דבר בעיה. זה פשוט... קיצור, ממש מסבירים שזה... אין בעיה, זרמנו איתך. יאללה, מונוסודיום גלוטמט. מה הרעיון של מונוסודיום גלוטמט? הוא מחזק טעמים. זה דבר שיש בו, הוא מלוח מאוד, הוא מצליח לחדד את כל הטעמים להיות יותר טובים. גם דבר חריף, הוא מצליח עם החריפות שלו להקנות איזשהו פן של טעם חד, ולהפוך גם דבר שהטעם שלו קצת נעשה מהוע, הוא התיישן כאילו לעשות אותו חד, להבריק אותו קצת בלשון ציורית. יש בזה היגיון בעניין הזה. יוצא לפי דעת הרשב"א. שדבר חריף, ישתמשו בכלי נקי אינו בן יומו, כן, ייקחו סכין, בבקשה, סכין בשרית שאינה בת יומה, יחתכו את הצנון, לכאורה לפי דברי הרשב"א, אז הטעם לא רק שיצא לתוך הדבר חריף, יצא טעם ראשון נשאב הרבה, הוא יעשה גם פעולה שנייה, ואת הטעם שהוא פגום קצת, הוא יעשה אותו משובח. אז יהיה לנו גם דבר שהוא טעם שהוא פגום, יהפך להיות משובח. זה שיטת הרשב"א. ואת הצנון הזה אסור לאכול עם חלב. אני לא דיברתי על צנון, דיברתי שנייה על חלטית, אבל כן. עכשיו השאלה היא, בסדר? אז זה הרעיון שדבר חריף יכול, שדבר חריף יכול לקחת טעמים שהם פגומים, ולעשות אותם, בגלל שהם פגומים קצת, שאינה בני יומם, יפה, טעמים שאינה בני יומם, ולהפוך אותם להיות טעמים טובים. גם לפלוט אותם לתוך המאכל, להבליע אותם בתוך המאכל, וגם לשביח אותם קצת. וזה לאו דווקא בסכין, נכון? בסכין או בתבשיל? תבשיל. יופי. עכשיו יש נחלקו הראשונים. איזה דבר חריף יכול לעשות את הפעולה המדהימה הזאת, של לקחת טעם פגום שאינו בן יומו, ולהפוך אותו להיות משובח? איזה דבר חריף? בגמרא כתוב חלטית. האם רק דווקא חלטית, שזה דבר חריף בצורה קיצונית, רק הוא יכול לעשות את הפעולה המדהימה הזאת? או גם צנון, בצל, שום, גם הדברים האלה גם יכולים לעשות, זה מחלוקת הפוסקים. התוספות בעבודה זרה מביא מחלוקת ראשונים, יש מפרשים שאומרים שכן, בכל הדברים החריפים אותו דבר כמו חלטית, והמהר"ם מרוטנבורג חולק על זה. גם הראש מביא מחלוקת כזאת. התוספות בגמרא בחולין גם כן מביא שהוא מסתפק בדבר הזה. אבל מי לא מסתפק? ספר התרומה. ספר התרומה, אחד מגדולי הראשונים מהאשכנזים, אומר, כל הדברים החריפים אותו דבר, בדיוק כמו חלטית. ולכן, כמו שאמרת, אם מישהו ייקח סכין בשרית שאינה בת יומה, או מחבת בשרית או חלבית שאינה בת יומה, ויתגן בתוך המחבת הזו, או יחתוך עם הסכין הזו, בצל או שום, לא רק שבתוך השום או הבצל הזה יהיה טעם ראשון של בשר או חלב, אלא גם הטעם הפגום שבתוך הכלים יהפך להיות טעם טוב. זה שיטת ספר התרומה. הוא עושה שתי פעולות. זה מדהים. גם מושך טעם להיות טעם ראשון, וגם הופך אותו להיות טעם משובח. זה שתי פעולות במחיר אחד. שתיים במחיר אחד. מושך גם הסכין וגם המחבת? אם שמת אותו במחבת, הוא ימשוך מהמחבת. אם חתכת אותו בסכין, ימשוך מהסכין. אם חתכת ושמת במחבת, יעשה גם זה וגם זה. משהו. פלא פלאות, בסדר? רגע, אם יש שמן, זה מחליש את הבשר? לא יודע. מה ההלכה למעשה, כמו מי פוסקים? כמו השיטה שאומר, הרשב"א הוא זה שאומר, לא, רק חלטית, זה רק חלטית, לא שאר דברים. כמו הרשב"א או כמו התרומה שאומר, לא, הכל אותו דבר. הרמ"א פוסק בסימן צדיו סעיף ג' כמו התרומה.
דהיינו, שדבר חריף, הוא גם יכול למשוך טעם מהבלוע, וגם יכול להפוך אותו, טעם פגום שאינו בן יומו, להפוך אותו להיות משובח. אז זה דעת אחינו האשכנזים, אם יבוא אדם ויחתוך בסכין בשרית שאינה בת יומה, יחתוך מזה שום בצל או צנון וכן על זה הדרך, והשום והבצל האלה הם בשרים לגמרי, בשר. אם הוא יבשל את זה עכשיו, עם חלב, אז הוא עבר על איסור של בשר וחלב. והדברים האלה קורים כל הזמן. השום שאני מכיר הוא לא חריף. אני לא יודע איזה שום אתה מכיר. השום שאני מכיר הוא חריף. מה, אנשים לוקחים שום ואוכלים? אני לא יודע מה ההגדרה של חריף. אנחנו מכירים מאכלים שהם בדרך כלל, אנחנו יודעים שהטעם שלהם מאוד מאוד חזק. שום, בדרך כלל העולם יודע ששמים מעט שום במאכל, בשביל שהוא נותן טיבול משמעותי, דומיננטי. נכון, לא יודע, עכשיו תספר לי שלפני 800 שנה בהונגריה, השומים היו באמת פלא פלאות, והיום זה קצת סתם דרדלה. רגע. אבל שומים בדרך כלל... אתה רואה שהשום הטרי הוא הרבה יותר, השום הטרי שהמרוקאיות קונות. אז הוא יותר חזק. לא המרוקאיות כמשל, הנשים הספרדיות. כן, הוא יותר חזק. אז הוא יותר חזק, חזק. אבל זה לא מה שהשומים האחרים לא חזקים. הוא יותר חזק, בסדר, חיטית זה יותר חזק מהשאר, זה לא מה שהשאר לא חריפים, זה גם חריף. העולם בדרך כלל מגדיר שום מאכלים שיש בהם הרבה שום כמאכלים חריפים, זה אתה מסכים? כן או לא? לא, אני שואל אותך סתם, העולם, מישהו ישים כמות מוגזמת של שום בתוך תבשיל, אנשים יצא להם קיטור מהאוזניים. יש אנשים שבאים, אוהבים לאכול חריף, אוהבים לאכול את הבצל, אוהבים לאכול ככה. בדרך כלל בצל של לאכול אותו ככה, לתת בו ביסים או בשום, בדרך כלל את זה אתם לא מכירים שאנשים עושים. לא, בצל בחומוס זה טעים. בסדר, אבל זה עם משהו אחר, אני אומר, סתם לקחת בצל, לתת בו ביס, ולתת ביס בשום, אתם לא מכירים אנשים כמעט שעושים את זה. עכשיו תגידו שאתם מכירים אנשים כאלה שעושים ככה? לא. מה, אנשים לוקחים שום ככה ואוכלים? לא יודע. זה כבר חלס, נו, זה... טוב, רגע, רגע, אבל שנייה, אבל דעת מרן. לכן מה? לכן העצה הייעוצה. רבותיי, לכן העצה הייעוצה. העצה הייעוצה היא סכינים פרווה. קרש חיתוך פרווה, מחבת פרווה וכף עץ פרווה. וכף עץ פרווה. 4 כלים פרווה מונים את הבעיות. לא רק זה, ולזכור שאתה קוצץ רק איתם, נכון. ואתה עם מחבת, אתה מבשל רק איתם ואז מעביר לכלי אחר. נכון. בקטנה. ובמדיח בין לבין. לא, למה קשור מדיח? לא, מדיח לא. אני חושב את כל הרשימה. בסדר. עושה לי רשימה. תראה, אתה יכול, זה לא כתוב בהלכה מה שאמרתי. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אבל אמרתי לכם, כבר יש כאלה שהם כבר יש להם תור קבוע, בערבי שבתות להתקשר ולשאול על תקלות של דבר חריף. תשמע, יש לי הרבה תקלות במטבח. נו. באמת. אנחנו בני אדם. אבל מספיק, אבל יש לי קרש חיתוך, שאני לא חותך, יש קרשי חיתוך שלי. חוץ מהבשרי. אני לא חותך עליו אף פעם מאכל חלבי חם, ולכן הוא לא חלבי, ולא גבינות קשות, אני לא חותך על הקרש חיתוך. ויש לי סכין פרווה, אז את הבצלים אני מקפיד לחתוך עם הסכין פרווה. אחלה. על קרש חיתוך פרווה. הוא לא חלבי, והוא לא בשרי, כי לא חתכתי עליו אף פעם שום דבר חם. אז יש לך קרש חיתוך פרווה, תקרא להם בשמו. לא, כי אני לא אוהב לכתוב על דברים בבית שלי שהם פרווה. תקרא לו יוסף. סבבה. אין בעיה, מה שעושה, תקרא לו יוסף, ונזרום איתך. רגע, שנייה, לא. ואז אני לוקח אותם ושם בסיר, שאני עושה מאכל בשרי, חלבי, אפשר לא כן, אבל יש מאכלים שמבשלים בשבילם המון בצלים. התקלות שלי בדרך כלל זה שאתה לוקח כף בשרית ושם בסיר חלבית מערבב בטעות מאכלים פרווה, זה התקלות, אבל תקלה כזאת של מה הרב מדמה. אני אגיד לך, אני לא צריך לדמות, אני שומע את השאלות. נכון. אז זה הכל. אבל אתה כמו האחות, יש לי חמותי, יש כמה סיפורים על חמותי. היא אחות, כל המקרים בעולם היו מגיעים אליה, היא אומרת, וואו, זה מאוד מסוכן, היא אחות, הכל מגיע אליה, אז היא חוששת מאוד, כי כל המקרים מגיעים אליה. על כן אני אומר, רבותיי, אתם לא חייבים לעשות מה שאני אומר. אוקיי. עצה טובה כמה שמונה. מחבת נותן שתיגון של דברים חריפים, אם אנשים מתגנים אותם במחבת של בשרי או חלבי, הם לא מחזיקים ראש, כי הם לא מתעסקים עכשיו עם חלב. אבל אחרי זה הם לוקחים את הבצל הזה, שמים אותו בפשטידה, לוקחים את הבצל הזה, שמים אותו באיזה רוטב, ואז אתה אומר, רגע, אני אגיד לך, גם אני יודע שלך שיהיו בריאים, הם קטנים עדיין, חכה שהם יגדלו. זה כל התקלות. אוקיי, זה עכשיו הרב... ואז הם אומרים, רגע,
אתה שואל אותם, וואי, איזה פשידה, חבל על הזמן, משהו מהמם. איפה תיגנתם את הבצל? זה במחבת הזה, ואז חושכות עיניך. אתה מגלה שהם תיגנו את זה באיזה מחבת. בשרי. שגם אם הוא אינו בן יומו. מה? גם אם אינו בן יומו, לדעת אחינו האשכנזים, הדבר הזה הופך את זה להיות בן יומו. לדעת אחינו האשכנזים. לא דיברתי על אחינו הספרדים, כי לא נתתם לי עדיין לדבר על זה. עכשיו נדבר על מרן. אם מישהו שרק מחבת בשרים וחלבי, למה הוא צריך מחבת פרווה? בגלל שיש דברים שאוכלים מאכלים שהם לא עושים אותם בתוך המחבת, דהיינו. יש תבשילים כאלה שיש שלב ההכנה של טיגון של בצל, אחרי זה לוקחים את הבצל, אחרי שהוא מטוגן, שמים אותו באפייה, שמים אותו בבישול. אז בשלב ההכנה של הטיגון, אדם לפעמים לא מחזיק ראש, כי הוא עושה 1000 דברים. אני יודע שאתם נורא מרוכזים ומסודרים, אז אין בעיות. אבל בדרך כלל יש אנשים שעוד הילד מושך להוא פה, והוא צועק עליו, לוקחת מחבת, וזה 2 דקות לפני שבת, ומתגנת, ואז היא שופכת, וזה, אז המחבת הזאת, זה בדיוק המחבת הלא מתאימה. מי שלא מתגן בצל או שום, אז הוא לא צריך. מי שלא אוכל בעיקרון גם כן אין לו בעיות, אבל אנחנו, תראה אחי, אבל דביר לא אוכל בצל בשום. דביר לא אוכל בצל בשום. בסדר, תראה, אין מי שלא אוכל דבר חריף, אז אין לו בעיות, מי שלא אוכל בכלל גם כן אין לו בעיות, ובכלל, מי שלא מדיח, אין לו בעיות. מי שאוכל רק בשרי גם כן אין לו בעיות, אבל אנחנו מדברים על רוב העולם, שהם גם אוכלים, אתה צודק, באמת אתה צודק במה שאתה אומר, אבל רוב העולם הוא, יאללה בסדר, מה שטוב לו, כל אחד מה שטוב לו. אבל תראו עכשיו, מה דעת מרן? רגע, בזה אני רוצה לסיים. דעת מרן, זה חשוב לדעת את זה, כי גם יש חלק מהאשכנזים, לא, כי גם יש חלק מהאשכנזים שפוסקים כדעת מרן בדיעבד, חשוב לדעת את זה. מרן שולחן ערוך בסימן צ"ו סעיף א' כותב, סכין, צנון או סילקה שחתכם בסכין של בשר בן יומו. יוצא שמרן מתייחס לדבר חריף רק אם הוא בן יומו. אם הוא לא בן יומו, אז זה לא משפיע, הוא לא יכול להשביח את הטעם, נכון? הוא פוסק כמו הרשב"א, רק חלטית יכול לעשות את הבעיות. משהו לא חלטית זה לא. אבל מאידך גיסא, מרן כותב סימן ק"ג סעיף ו' באותו שולחן ערוך. יש מי שאומר שאם שמו פלפלים בקדרה של איסור שאינה בת יומה, הכל אסור. קדרה של איסור שאינה בת יומה, הכל אסור. כן, כמובן. ספרדים בכל זאת. אז אני שואל, אז תחליט הרב, אתה מתייחס לבן יומו, או שאתה לא מתייחס, אתה מחמיר בדבר חריף בעינו בן יומו, או שאתה לא מחמיר בזה. במקום אחד הוא מחמיר, במקום אחר הוא מקל. לא אלאה אתכם, 4 מקומות בשולחן ערוך מתייחסים לזה. גם מרן כותב בסימן קי"ד סעיף ח' בהלכות מאכלים של נוכרים, גם כן משמע ממנו, שהוא מחמיר. ובסימן תמ"ז, בהלכות פסח, הוא גם כן, יש סתירה, פעם אומר כך, פעם אומר אחרת. מה עושים עם זה? התשובה. יש כמה תשובות, אני אגיד תשובה אחת. יש תשובה רווחת בהלכה. יש אליה רבה, וכמו הזכיר את התשובה רבי עקיבא איגר, כמו הזכיר את התשובה ברב עובדיה ביביע עומר, חלק ח' סימן מ"ג אות ה' בחלק אור החיים. כמו כתב אור לציון, כמו כתבו עוד הרבה פוסקים, והחילוק הוא כזה. בסימן צ"ו מדובר על היתר, נכון? יופי. דבר היתר, אם אתה תחמיר בו בעינו בן יומו, אתה צריך שיקרה 2 פעולות. א', שהדבר חריף יהפוך נת ברנת להיות נת ראשון. זה מה שדיברנו בתחילת השיעור. ב', הוא צריך להפוך דבר פגום להיות דבר משובח. אומר מרן, תגיד לי, החמרנו בדבר חריף, אבל להחמיר את כל החומרות שבעולם. להגיד שדבר חריף יודע לעשות 2 פעולות, זה תרתי לרעותא, למה להגיד ככה? אני מוכן לקבל שדבר חריף יכול להפוך מטעם שני לטעם ראשון. אבל גם להפוך טעם פגום לטעם משובח, מי אמר? תגיד, אבל בסימן ק"ג אמרת שאתה הופך להיות טעם משובח, זה לא קשה. כי תראו, אתם זוכרים? באיסור אין מושג שקוראים לו נת ברנת, נכון? נת שביעי של איסור, חמרון אהרון, נת שביעי, נת ברנת של נבלה, זה עדיין אסור, נכון? יופי, אז בעצם יוצא שבקדרה של איסור, מה דבר חריף צריך לעשות? צריך לעשות רק פעולה אחת, מה? לקחת טעם פגום, לעשות אותו משובח, זה הכל. זה נת ברנת, אבל נת ברנת של איסור זה עדיין אסור. יוצא שיש לחלק בין איסור להיתר. בהיתר אנחנו אומרים שדבר חריף יכול להיות רק להשפיע על כלי בן יומו. כלי שאינו בן יומו, דבר חריף לא משפיע עליו. באיסור
דבר חריף יכול להשפיע אפילו על כלי שאינו בן יומו. ברור מה שאני אומר? כן. והטעם ברור, גם תעשו את החשבון של הטעם, לא לזכור את זה כמו טוקים, להבין מה הרעיון. דבר חריף יכול לעשות פעולה אחת, לא שתיים. הוא יכול לעשות פעולה אחת, לא שתיים. אז לכן, בדבר שהוא היתר, בשביל שהוא יאסור, גם אינו בן יומו, הוא צריך לעשות שתי פעולות. גם להפוך את הטעם השני להיות טעם ראשון, נט ברנט, להפוך אותו להיות טעם ראשון. גם לקחת טעם פגום להיות טעם משובח. שתיים לא אומרים. לכן, רק בכלי בן יומו, בדבר היתר, זאת אומרת, בשר או חלב, לא ביחד. אז אנחנו מתייחסים לדבר חריף, הוא יכול להפוך את זה להיות טעם ראשון. אבל אם יחתכו סכין, בסכין בשרית שאינה בת יומה, בצל, אז זה לא נקרא בצל בשרי, לדעת השולחן ערוך. אבל כשלוקחים בצל ומתגנים אותו בכלי של איסור, לדוגמה, יש חיילים צדיקים ושם משמרים בעזה, לוקחים סיר של חבר'ה מעזה, והם רוצים לבשל סיר נקי, בסדר? אז בישלו בו בשר וחלב, נבלות רפות, שקצים ומסים. אתה מתגן עכשיו בתוך הסיר הזה בצל, שום. מה הבצל והשום צריכים לעשות בשביל שזה יהיה אסור? הם רק צריכים לקחת את הטעם, אפילו השני, השלישי, החמישי של האיסור, ולהפוך אותו מפגום להיות משובח, זה הכל, צריך לעשות רק פעולה אחת. ולכן זה אסור, לכן בני ספרד. דבר חריף שמשתמשים בו בכלי של איסור, גם אם הכלי הזה אינו בן יומו, אז הדבר חריף אוסר. הדבר חריף בולע טעם איסור. אבל בני ספרד ביחס לדבר חריף של בדבר היתר, זאת אומרת, כלי בשרי או חלבי, סכין בשרית או חלבית, סתם חתכו דבר חריף. אם הסכין הזאת או הכלי הזה הם נקיים, ואינם בני יומם, אז זה לא נחשב בשר או חלב, זה פר ועדיין. וזה נפקא מינה מאוד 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 גדולה, ואפשר לפעול בדרך הזאת. האם אתם שואלים אותי, האם כדאי להתנהל באופן הזה? לא כדאי, כי אז מגיעים לטעויות ותקלות. הכי נכון שיהיה סכין פרווה, אבל בדיעבד יש איזה נפקא מינה לבני ספרד. סיימנו. לא, סכין. אתה תגיד הכל. מה? הנה, אמרתי, זהו, סיימנו. סכין, קרש. בסדר. בסדר, החילוק.